קיבלתי טלפון, ובעצם זו הייתה שיחה שמזמינה אותי לפגוש את הנסיך וויליאם שמגיע לארץ, והיה אירוע כזה מאוד מכובד, וחיכיתי לתורי בסבלנות ובאיפוק, וכשהוא ניגש אליי, הוא שאל אותי על ברודוויי, סיפרתי לו שהזמינו אותי לשם, ואני בספטמבר עוברת, ואז הוא שאל, אבל איזה הצגה? את תעשי בברודוויי? אז אמרתי לו, שיקגו. ואז נפתחו לו העיניים, והוא אמר שזה המחזמר האהוב עליו, הוא ראה אותו כבר כמה פעמים. ואז הוא אמר, תהייתי בספטמבר, הוא אמר, אולי אני אגיע לראות אותך. יש תמונות שלי ככה. אז מי היה יותר מרגע שלפגוש אותו, את טראמפ? עם טראמפ לא הצלחתי כל כך להשחיל מילה, הוא רק, זה היה, הייתי בהיריון, והוא שאל אותי באיזה חודש אני, ועניתי לו, ולחצנו יד, והצטלמנו, ומהר הכל נגמר. אבל שרתי לו, אז תמיד אני מעדיפה לשיר. את זוכרת אחותי, מה שאז לחשת לי. זה היה ערב רגיל ושקט, לשמחתי. הילדים כבר ישנו. וקיבלתי טלפון מרוני בראון, ובאותה תקופה עבדנו על השיר אחותי. כשעניתי, אז הוא אמר לי, מה דעתך לטוס לניו יורק ולשחק בברודוויי בשיקגו את תפקיד רוקסי? ואז אמרתי לו, טוב רוני, אין לי זמן לשטויות כרגע לגבי אחותי. המיקס האחרון שתולכת, אני לא בטוחה שאני מחוברת אליי, ואני ממשיכה לדבר. ואז אמר לי, שירי, אני מדבר ברצינות. יש כאן, יושב לידי איש מכובד מאוד, שרוצה אותך בתפקיד. ואני ככה קמה מהספה, ויוני בעלי מסתכל עליי, ואני אומרת לו, שנייה, רגע, אני לא מבינה. ומכאן, זה ממש התחיל לקרום עור וגידים. הזמנתי טיסה לניו יורק, לאודישן הגדול והמרגש. התכוננתי נורא לפני, והייתי די בלחץ. עליתי לטיסה, ופתאום הקברניט בעצם מודיע ש-JFK סגור. היו חמישה ימים של סופות מטורפות, חזרים לווינה. חיכינו שם בתור להבין מה קורה, מה הטיסה הבאה שיוצאת לניו יורק. ואז היא אמרה, עוד יומיים יוצאת טיסה. אמרתי לה, אני לא נשארת פה דקה. אמרת לי, אוקיי. ככה, אוקיי, את חוזרת לווינה, ומחר יש לך טיסה ישירה של אל על לניו יורק. באמת הגענו לשם, קצת ככה חצי יום לפני האודישן, נתאפס טיפה, וכמובן שגם זה הייתה דרמה, כי לקחתי מונית לאודישן, הנהג טעה, ואיחרתי לאודישן. ואחרי כל הטירוף הזה, אני באוטו ואני לובשת נעלי ריקוד, לובשת את השמלה, מתפשטת במונית, פשוט אומרת, אני לא מגיעה, והגעתי באיחור של איזה 40 דקות או חצי שעה, שזה לא אמיתי בזמנים של האמריקאים. והם הסתכלו עליי במין איזה מבט כזה של מי את חושבת שאת, ממש התבאסו עליי, אבל מהר מאוד החלטתי שאני חייבת להשתמש ב-XMI, והתחלתי לעשות כל מיני, תגיד כל מיני דברים מצחיקים, ולספר להם מה קרה עם המונית וזה, ואני מדברת נורא מהר, אז פשוט לא הייתה להם ברירה להקשיב לי, וככה שברתי את הקרח. ניו יורק, ניו יורק, if I can make it there. כמה זמן לקח לתשובה להגיע? שבועיים, קצת. ואז כשמגיעה התשובה, את מאמינה סוף סוף? לא, רק אחרי ההצגה הראשונה. שום חגיגות. כאילו, שום דבר, אני לא... גם עכשיו שאנחנו מדברים, אני אומרת, אני מקווה שאנחנו לא סתם מדברים, ואז כאילו יכול לקרות משהו. זה לא יקרה. אני יודעת, כנראה שיש לי איזה מנגנון שפיתחתי עם השנים, שאני לא אתאכזב. יש לי הכל! הייתי בכוכב נולד הראשון. הזלזול היה והמון. אף אחד לא באמת חשב, גם לא ידע מה יקרה עם הדבר הזה. בטח שהייתי במקום השני, אז חשבנו שאם לא זוכים, אז שום דבר לא קורה. אני לגמרי מרגישה שזה תמיד היה ליד, בגלל זה אני חושבת שהייתה לי אכזבה נורא גדולה מכל הסיבוב הזה שהיה לי בחול. כאילו היה לי חלום ילדות, שבעצם הייתי רואה את כל הזמרות המדהימות שגדלתי עליהן, אז רציתי כזה. אבל כנראה שזה לא היה צריך לקרות אז. זה היה מעייף, מאוד. כל הזמן זה לעבוד בלהוכיח שתראו, תראו, תראו, אני טובה, תראו, אני גם כותבת, תראו, אני מוזיקאית בכלל. אני זה, אני גם יודעת לעשות טלוויזיה, אני גם יודעת לעשות תיאטרון. לאורך כל השנים, אני חושבת שמה שהחזיק אותי זה שהאמנתי בעצמי. אני מרגישה שהיום זה מגיע ממקום נכון ואמיתי, ושמגיע לי גם. זאת אומרת, שעבדתי מספיק קשה, ושיש לי את הניסיון והבגרות להתמודד עם כזה דבר. תגיע למקום שתרגיש בו מיוחד. אני נסה להכין את הקרקע שתהיה כמה שיותר רכה, לילדים וליוני ולי. בניו יורק, ואני מגיעה בעצם לחודש וקצת הופעות, וחזרות קצת. זה יוצא בערך חודשיים פלוס כזה, וזה מהמם לי. האמת, יש לי כל כך הרבה דברים, ויש לי פה את הקהל שלי. יש לי הופעות כבר מתוכננות. אני פה. גם לפני שאני טסה, אני עושה מופע גדול וחגיגי ב-13 לשביעי, באמפי שוני, להגיד לכולם, רגע, אני כבר חוזרת. יש עוד משהו שאת מצפה לו בניו יורק? מזג אוויר טוב.